הבריכה בשמורת עיון בצפון הייתה היום ריקה ממבקרים. בימי הקיץ היא שוקקת חיים ומתרחצים. אלא שההצעה של חבר הכנסת משה גפני מיהדות התורה מבקשת לשנות את התמונה. גפני מקדם הצעת חוק להסדרת שעות רחצה נפרדות לגברים ולנשים במעיינות ובשמורות טבע שבאחריות רשות הטבע והגנים. למה לא? אם יש חופים נפרדים, אז למה לא שמורות נפרדות? מה אתה אומר? שזה מפגר לגמרי. זה דבילי מאוד. ממש דבילי. שיהיה לו בהצלחה. כי אין סיבה לעשות את זה. ומה זה יתרום לציבור הדתי? שהם יוכלו ללכת כמו שהם רוצים. ולהיות בשמורות טבע, מתי שהם רוצים. כל אחד במה שנוח לו. יהיה גם שעות, אין בעיה שיהיה שעות מעורבות. לפי ההצעה, לפחות 15% משעות הרחצה באתרים הללו יהיו בהפרדה. לדברי מובילי ההצעה, כרבע מאוכלוסיית המדינה, אנשים מאמינים מכל הדתות, נמנע מרחצה במקומות שאין בהם שעות רחצה נפרדות, זאת מטעמי דת. הדבר מונע מאותה אוכלוסייה לבקר באתרים ששייכים למדינה. רק בסוף יוצרים אנטגוניזם של הציבור הרחב כלפי הציבור החרדי וגם כלפי הדת בכלל, וזה נזק אדיר ומאוד חבל על זה. אני חושבת שזה הזמן דווקא לאחד את עם ישראל, לא לייצר עוד הפרדות ומחיצות. ואתם יודעים, בסוף אלוהים ברא את הטבע ללא מחיצות וללא הפרדות, וכך ראוי שישאר. זו לא הפעם הראשונה שבה הנושא עולה לסדר היום. בשנת 2020 ניסו ברשות הטבע והגנים לקיים פיילוט של שעות רחצה נפרדות בשמורת הטבע עין צוקים בדרום. משרד המשפטים עצר את המהלך בטענה כי רחצה נפרדת עלולה לפגוע באוכלוסיות אחרות. ברשות הטבע והגנים אומרים, אנו פועלים ככל שניתן להנגיש את האתרים לכלל האוכלוסיות, תוך שמירה על ערכי הטבע, המורשת והנוף. הרשות תלמד את הצעת החוק לכשתועבר ותתייחס בהתאם.